אנחנו התחתנו ב-23/11/41 וגרנו ברחוב בר-גיורא 35. מולנו היו גרים משפחת קיסינר, הדוד של הנרי קיסינר. ארנון נולד ב-8/10/43, ערב יום כיפור. שבזמנו חילקתי חלב, וכשחזרתי מהעבודה, סיפרו לי, יש לך בן. בנוף הבתים הישנים אשר היו צילי בימי ילדות, חלפו הרבה שנים, חלפו הרבה שנים. נוף הבתים זה בערך מסביבות גיל 3-4, דני מנהיים וארנון גרו באותו בית. אני זה 3-4 בתים על יד, ובדרך לגן בחזרה היינו משחקים כדורגל כמו ברחוב בצלאל, ברחוב בר-גיורא יש גדרת ראשים שחוצה אותה באמצע, וצד אחד היה הכדורגל שלנו קבוע. וכל הילדות שלי בנויה על כל מיני מעשי קונדס, ועד גיל 6 הגעתי לגאולה, אז אנחנו זורים ביחד, אבל האבא של ארנון הוא היה דמות שהיית רואה אותה כל בוקר, ודמות של אדם עובד, וזה היה חלק מהחיים. שהוא היה חלבן של השכונה, וזה היה דירות בשעות מסוימות קבוע, זה היה חלק מהחיים. עכשיו אני נזכרתי שפעם אפילו הכנסתי לו עלים של כזוהרינות לתוך הכת חלב וסגרתי. כבר נשברו הענפים, קבצה זקנה פתאום, אני הולך הוא היה שובב גדול ותמיד אהב להרגיש קצת אנשים, אבל הוא היה ילד טוב, זאת אומרת בבית לא כל כך. הוא היה ילד שתמיד אקטיבי, כן, ותמיד המרכז של החברה, וכולם אהבו אותו. ילדות, אני לא ממש זוכר דברים מיוחדים. אני זוכר את האופנוע, אני זוכר את הטיולים באופנוע, אופנוע של סבא, אופנוע עם הסירה ההפוכה כמובן. אני זוכר את הרובי אוויר, שימוש ברובי אוויר, ירי ברובי אוויר. כשהייתי תינוק, אז הוא כבר רצה להרוויח עליי, ואז שנתנו לו לשמור עליי, אז הוא מכר את השמירה על החברות שלו. הוא תמיד מצא איזו ילדה נחמדה. בדיוק, מצא מישהו. נתן לה כמה גרושים מהדמי כיס שלו, והוא הלך לשחק כדורגל. אני חושב שהזיכרון החזק ביותר שיש לי מארנון, זה הפעם הראשונה שאני הכרתי את הבן אדם, וזה שהיינו ממש ילדים, הגעתי לחיפה, אז היינו משחקים ברחוב, זה ברחוב בצלאל. רחוב בצלאל זה רחוב שבו גר ארנון. עכשיו, מה זה המגרש? אז זה ככה, הרחוב הולך ככה, בצורה של חצי גורן, אז שער אחד כאן ושער אחד שם, שער אחד לא רואה את השער השני. ואנחנו משחקים נגד הכיתה המקבילה. וארנון, לפי הזיכרון שלי, וכנראה שככה היה, הוא היה בעל הכדור, והוא גם היה שוער של הכיתה השנייה. עכשיו אחד מהכיתה שלנו רץ, נותן גול. ארנון צועק, אין גול! והחבר'ה שלו אומרים, אין גול! ואנחנו מתווכחים, יש גול! והחבר'ה שלו אומרים, אין גול! וככה ויכוח, וארנון לא מוותר. בשום פנים ואופן הוא לא מוותר, והוא מתעצבן, והחבר'ה שלו מנסים לשכנע אותו, בסדר, נדחוף להם גול בצד השני, והכל. הוא לא הסכים בשום אופן, הוא פשוט לקח את הכדור והלך הביתה. היינו חברים בדת הרבה של התנועה המאוחדת. כמו שאתם
כולנו יודעים, ומדובר בתקופה אחרת ממה שאנחנו חיים בה כיום, תקופה של אידיאולוגיה קשה, של רצון, של דבקות בערכים, אידיאולוגיה מאוד מאוד רצינית. אחד מהתנאים של אותו דבר היה היכרות של הארץ בדרך של טיולים. טיולים היו בשבתות, בבוקר, 4 בבוקר, צריך לקום, ללכת לתנועה. תנועה מאוחדת ברחוב הס בהדר הקונץ. יורדים בוודיות לכיוון עתלית, ואם זה לא מספיק אז הולכים עד עתלית עצמה, מתרחצים בים, וכבר יש חושך, צריכים לחזור לכביש חיפה תל אביב בשביל לקחת את האוטובוס ב8 בערב להגיע לבית. תראו, טיולים של איזה 30-40 קילומטר אם אני לא טועה. ארנון אהב את הטיולים האלה. תדעו כמה שזה היה קשה. יש מי שאוהב יותר, יש מי שאוהב פחות, ארנון אהב את זה, אבל גדולה. הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח בגן העדן של ילדות אשר היה בורח. הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח בגן העדן של ילדות אשר היה. כפר גלים, באמת תחילת התקופה המשותפת שלנו. כן, היינו בני 14, אמרנו כיתה ח', ושנינו באמת הגענו לכפר גלים מתוך בחירה. אני יכולה להגיד שזה היו השנים היפות ביותר שלי בבית הספר, וגם ארנון זאת הייתה בחירתו. באו עם משפחה עירונית, יקית, שלא כל כך הבינה מה בדיוק העניין עם בית ספר חקלאי. אבל בדיעבד הוא באמת חיזק את זה כל פעם ואמר, זה מה שבאמת רציתי. כיתה ט' הייתה שנה כזאת של היכרות, של הסתגלות, אני זוכרת שלא למדתי יותר מדי. בכיתה י' התחלנו להיות חברים. בני 15 היינו. עם כל סממני הגיל, עם הרבה מאוד שטויות שנעשו אז. לא פעם כמעט זרקו את ארנון מכפר גלים, גם אותי. פעם זה היה בגלל שברחנו לים. הייתה קבוצה גדולה שברחה לים, לא רק אנחנו. אולי זה מה שהציל אותנו, וקבוצה כזאת גדולה אי אפשר להעיף מהכפר, הם צריכים להביא את ההורים. ולהתנצל ולהבטיח וככה וככה, ובסוף נשארנו. ובכל זאת, בזמן הזה, גם ארנון וגם אני השפענו מאוד טוב אחד על השני בעניין של הלימודים, ובאמת אז התחלנו ללמוד ולמדנו. ובפינקס עשו איזו הצגה, וארנון כל הזמן אמר, אסור לדבר או אסור לשרוק בשטח הבריכה, לא יודע. משהו כזה. לשורק, אסור לשרוק, זה הוא בפינקס, אסור להתרחק, משהו כזה. ומי שנתן לו את השם זה יוסף. למחרת באנו, הרי עמדנו שם הטרקטורים והיו באים, ובסידור עבודה מי עולה לטרקטור, בית ארנון היה אחד הראשונים, אז יוסף קרא לו שטח, והוא המציא לו את השם. הקטע שלו שאנחנו תמיד צחקנו זה היה העניין שהוא עשה התערבות שהוא הולך עם מכנסיים קצרים בחורף. וזה היה סיפור. הוא הלך עם המכנסיים הקצרים האלה כל החורף. הוא הלך עם מעיל רוח שהגיע עד חצי הברכיים. והרגליים, אין לו שערות. וכל הרגליים היו עיגולים כאלה של קור אדום וכחול. והיה באותה שנה רוחות מזרחיות וגשם, זה היה קור לא נורמלי, אבל לא עמד בסיפור הזה. וזו הייתה תקופה מאוד מאוד יפה. עשינו המון ביחד. כאמור גם למדנו ביחד, למדנו יחד למבחנים. וגם הרבה בילוי משותף, אהבנו מאוד לטייל בכפר, אהבנו את הכפר. אהבנו לטייל בשדרה של הכניסה, אהבנו מאוד לשבת בגן כרמית, שם היו לנו הרבה שעות לילה. אהבנו לשבת סתם על המדרגות של הפנימייה, ורותי אם הבית הייתה באה
מראה לנו את השעון ואומרת צריך לקום בבוקר, ולי זה באמת היה קשה תמיד לקום אחרי לילה בלי שינה. הדגש היה על עבודת ידיים, הרבה עבודת ידיים, ללמוד לעבוד, פשוט ללמוד לעבוד. העונש הכי נוראי היה לא לצאת לעבודה. הילדים דרשו לעבוד 6 פעמים בשבוע לפחות, חצי בבוקר, חצי אחר הצהריים. ראינו ייעוד גדול בזה שילכו אחר כך להשלים יישובים. נורא שמחנו שהם הלכו במרוכז אחר כך לגרעין, לחמדיה. מי שהלך הלך, מי שלמד למד. הרבה מאוד מהבוגרים שלנו הלכו להשלים לימודים, המון. הלכו להשלים לימודים, פרופסורים ודוקטורים וכל התוארים הגדולים, אבל אצלנו היה חשוב, התואר הראשוני זה תהיה בן אדם. שנה רביעית שזה היה הכיתה העיונית, ואנחנו היינו כאילו בכיתה המעשית, למרות שלשנינו הציעו להישאר בשנה הרביעית ולהמשיך, ושנינו בחרנו שלא. אני הלכתי לבית ספר לאחיות, וארנון הלך לבית ספר גבוה לחקלאות, יד דתן. יצא משם הנדסאי חקלאות, משהו כזה, זה היו עוד 2 וכך הוא הצטרף לגרעין ב' של הנחל, לגרעין שלנו, שמורכב מכפר גלים, מחבר'ה מהתנועה מהקרייתים, מנווה שאנן ומעכו. אחרי חצי שנה במסעדה הלכנו לחצי שנה בנוטרה, ושם בעצם התגבש גרעין, נלחמנו להקים את נוטרה בתור קיבוץ קבע. נכון. והיה פייט לגרעין שלנו. והיה פייט גדול עם חמדיה שבאו ואף אחד לא התייחס להם חוץ ממני, ואני לא זוכר עוד מי, כולם פשוט התעלמו מהם. ואני זוכר את ביני וכולם נורא נעלבו. החלטנו שזה... וחשבנו, כי אז נוטרה פרחה. כי היו לנו חבר'ה מבית ספר חקלאי שידעו לעשות ירקות. הכל ידענו לנו. הכל ידענו, ונותרה... לא מה חשוב אם ידענו לא ידענו, מה שחשוב היה שרצינו. כבחלום תמיד אזכורה, האיש עובר כעובר. ארנון זה היה חבר לכל החיים. התארגנו לטיול שארנון היה מתכנן המסע, יחד עם בחור בשם חנוך, אמיתי, יויו ואני, כמובן. שכרנו ג'יפ והתחלנו להבזר אותו. דלק ואוכל, היה לנו עגלה לעבוד הבשן, היה לנו דלק בקריית שמונה. מזון היה לנו מנוטרה, מפות מהצבא, נשק מהצבא, וקדימה, נוסעים. הגענו עד דרך דביר, נסענו, אני זוכר, לכיוון מעלה יאיר. ירדנו את מעלה יאיר. ירדנו אותו, הייתה ירידה מאוד מאוד מסובכת, ג'יפ, גלגלים בלי סימנים לגלגלים בכלל. והגלה נגררת עם כל הרכוש שקנינו בדרך. אספתם. וככה נסענו לטייל עד אילת, באילת את הרכוש. שמנו על יד תחנת המשטרה, ונסענו לנו הלאה לנטפים, לקניון האדום, אני זוכר, משהו כאלה. בקיצור, נסענו ונהנינו על חשבון הברון, והגענו חזרה בשלום. הדלק, היה חסר דלק בנוטרה. חבר'ה נסעו לטייל. אבל לא אנחנו, זה עוד אנחנו, היה לנו תיקים נקיים. חמה הדרך ארוכה היא.
הגעתי לחמדיה כמה שנים אחרי, שזיווית וארנון היו ההורים המאמצים שלי. באתי מהעיר, לא ידעתי שום דבר, לא על חסה ולא על קרוב ולא על מותנה ולא על גשם מלאכותי ועל שום דבר. וג'וני, שהיה מרכז השלחים, ויגאל וארנון היו עובדים עלינו, שזה היה משהו מטרף. איך גדל החסה גדלה כמו קרוב ואחר כך היא נסגרת. ואת רואה את האווירון דוד בשמיים, עוד מעט הוא יזרוק גשם, זה נקרא גשם מלאכותי. ואנחנו אמרנו, לא ידענו כלום. נתנו לנו טרקטור לנסוע, והייתי נוסעת בטרקטור, ופתאום הוא היה זורק איזה נחש בדרך, והנחש היה כבר מת מזמן, אבל אני פחדתי, ארנו, אתה זוכר את הנחש? עבדו עליי מהבוקר ועד הלילה. והשיא היה אולי הסיפור עם רות סוף, שרותי זיכרונה לברכה, אשתו של ג'וני, הייתה עבדה אז במזכירות, ובכל הג'יפים, ג'יפ אחד של יגאל, וג'יפ אחד של ג'וני, וג'יפ אחד של ארנון, היו מכשירים פתוחים, והם היו קולטים אותי שאני מודיעה להם מה קורה. כל הזמן הם אומרים לרותי, ואני גם מודיעה לרותי כל מיני דברים. רותי עבדה במזכירות, וכל פעם שאתה אומרת לדבר, אתה אומרת רות סוף. ואני לא ידעתי מה זה רות סוף, עוד לא הייתי בצבא. היא אומרת רות סוף, אני אומרת ליקה סוף. עד סוף השנה שלנו, הם קראו לי ליקה סוף. הוא היה ממזר לא קטן. העובד עליי, מהבוקר עד הלילה. השיר ואלוף המסבנים, לפי כתובת קעקע. היה אצלנו נחלאי, אהבו לסבן, הוא התאמן מול הראי לעשות פרצוף מסכן. הרב סמל אז מגלה, אומר לו כמובן, אוי ובוי, אתה חולה, אתה ממש לבן. הוא לא דלדל בשום שריטה, כי גם איתה תחמן, בסגל אז יותר שיטה, בקושי התאמן. ללוויה של דודה נסע לעין חרודה, ולא חשוב שנפטרה היא כבר לפני שנים. באימונים לפני צניחה היה כה מאושר, כי על בטנו גילה תפיחה, במרפאה נשאר. לפני מסע האלונקות אמר הרב סמל, בשתי עיניך דלקות תשמור במעל. מכל מכה בלי שום בושה, מכל בועת שומן, קיבלו ג' עם 3 ולרופא זומן. אך עם שחרורו מצה"ל, מהקצונה ממעל, קיבלו תעודת שחרור וגם דרגת תר"ש. היה אצלנו נחלאי, אהבו לסבן. שדות שפוכים הרחק, מאופק ועד סף. התקופה המאושרת הזו נקטעה כששלמה נהרג, יחד איתה כל ההנאות המשותפות, הבילויים המשותפים, אפילו המחשבה על עתיד משותף. שלמה נהרג בגבעת התחמושת, ואפילו פה היה איזה משהו משותף, שניהם נלחמו יחד, ושלמה נהרג ואמנון נפצע. זיווית ואני בכל תקופת ההמתנה והמלחמה היינו יחד, התגעגענו יחד, כתבנו מכתבים, שלחנו חבילות, נשאנו את ילדינו ברחמנו, כאמור זה נקטע. הזמן שלפני המלחמה, אחרי 6 ימים אני הייתי בהיריון בחודש מימי עם הבן הבכור שלי, שלנו, עם רון. זוכרת שלפני המלחמה
היינו מדברים ואבא אמר, מה נספר לילדים שלנו שהם יהיו גדולים? דור תש"ח, היו כל כך הרבה דברים, כל כך הרבה אירועים. אנחנו השתתפנו בשום מלחמה, גמרנו את הצבא ושום דבר. הלוואי שזה היה נשאר ככה, מאז יש לנו כל כך הרבה מה לספר. מלחמת ששת הימים תפסה אותנו כשאני בהיריון בחודש השמיני עם בנינו הבכור עם רון, וארנון היה רבש במשק. בגלל התפקיד הוא כנראה לא נקרא למילואים, ועוד הוא היה אחראי שם על כל ההתארגנות במשק. זה היה בשבילו ממש קשה. מה ששבר אותו היה כשהתחלנו לחפור בידיים שוחות בשביל להסתתר בהם, כי המשק לא היה ערוך לזה. לא היו אז לא הפגזות, כל זה בא אחר כך. ולא היה איפה להסתתר. ואחרי יומיים של חפירה בידיים, הוא החליט שהוא רץ אחרי המלחמה. והוא כמובן מצא את הגדוד שלו, גדוד הצנחנים, שישבו אז בתעלה בדרום, וחיכו. היו אמורים לצנוח בשרם, ושם הם לא צנחו בסופו של דבר, ומשם העבירו אותם, כל המלחמה הייתה 6 ימים. אז משם, אחרי כמה פתיחת המלחמה, העבירו אותם לירושלים. ביום השני שהם היו בירושלים, אני פשוט הלכתי כל היום מודאגת בצורה בלתי רגילה, למרות שהייתי נורא עסוקה, רצתי כל הזמן. הייתי מאוד בעיניים. ברגעים שהיה לי זמן והייתי לבד בחדר, פשוט חיפשתי תמונות באלבומים. הייתי פשוט במצב, פשוט הרגשתי שמשהו נורא קרה. ולכן בלילה, בחפ"ק של חמדיה, קראו לי לטלפון. ואני עם הבטן האדירה שלי, הייתי נורא גדולה. רצתי, הגעתי בלי נשימה, לא יכולתי לדבר. פשוט לא יכולתי לדבר, כי נתקע לי נשימה. וארנון היה בטלפון. ושאלתי מה שלומך, ואיפה אתה? אז הוא אמר, הכל בסדר. אני הרגשתי שמשהו לא בסדר. שמשהו בקול שלו היה מאוד לא ארנון, עם הכל. ובסוף השיחה, באיזשהו מקום, או שהוא אמר את זה למישהו לפני זה, בטלפון בחפ"ק, בכל אופן הסתנן לי איכשהו שהוא בבית חולים. אני חיכיתי את הלילה, ב-5 בבוקר קמתי, הלכתי לצלצל מדלתות חמדיה, מהמפעל. ישבתי שם וצלצלתי לבית חולים. דיברתי עם האחות, אמרתי שאני רוצה לדעת מה שלמה ומה קורה איתו, ואיפה הוא פצוע, ושאלתי את כל הפרטים, והוא גם דיבר. והסיפור היה שחייל ירדני ירה בו בזוקה, זה היה אחד מול השני. מי שירה ראשון הוא זה שמנצח, וכנראה שרק הרסיסים של הרובה של עצמו נכנסו, והוא הרג כנראה את החייל הירדני. הוא נפצע שם באחת התעלות, אבל הרגשתי שזה לא הכל. ואמרתי לו, תשמע, קרה משהו נורא, אני מרגישה, אני שומעת אותך, אני רוצה שתגיד לי, כי אם אתה לא תגיד לי, אני לא אשרוד את זה. אותה שיחת טלפון, כמובן שהוא וידע אם אני יושבת ואם אני בסדר, ואותה שיחת טלפון אני ידעתי שבעצם איבדנו את שלמה. נוכל לקרוא משהו שכתב ארנון לזכר שלמה בחוברת שיצאה שנה לאחר שהוא נהרג. כתב ככה: קשה לי מאוד, כחבר שליווה אותך במשך שנות נעורים ארוכות ועליזות, לכתוב מילים לזכרך. עבר זמן עד שיכולתי לקחת העט ולנסות לשחזר דברים שהיו. עדיין ממאן אני להאמין שכך צריך להמשיך הלאה. ואז הוא מתאר את התקופה של כפר גלים ואת הצבא,
ואומר, ברית האמיתית נקשרה בינינו כאשר הגעת לחמדיה עם יעל ועם תינוקת חמודה. אז נקשרה בינינו חברות אמיתית, קשר שהלך והתחזק בכל יום, אך עדיין לא סיימת את תכנון יום המחר, עוד נותר כל כך הרבה שרצינו לבצע או להשלים יחד, ואתה צריך אני לקבל את הגורל. העמק נאסף ביופי שעוד לא היה כמוהו, זה לא אותו העמק, זה לא... גם מלחמת ששת הימים היה מאוד קשה פה בקיבוץ, ואנחנו בעצם ילדנו ילדים לתוך מקלטים. מקלטים, לא מסודרים. מקלטים עדיין לא מסודרים, כי מי חשב בכלל, היה כאן כל כך שקט הגבול. אני זוכרת לילה אחד, שהלילה הזה אני חושבת שהמון קטיושות נפלו פה, והמון ואני, היה 11:30, אני חושבת שחזרנו מסרט בחדר אוכל, והתחילה גזה. נכון, בדיוק. ומה תעשה בהפגזה בתוך החדר הזה לצאת זה לא טוב. אני זוכרת שהוא העיף את הארגז למיטה מתחת לאמצע החדר, ונכנסנו, נצמדנו לקיר, ומאחורי הקיר שכבה שם ג'ודי. ג'ודי גרה שם. ג'ודי גרה שם. היא גרה שם תקופה מסוימת, והיא הייתה בהיסטריה, ואנחנו דיברנו איתה מעבר לקיר והרגענו אותה. כל זמן ההפגזה זה היה פשוט נורא. ובשמיים היית, אך החיטה צומחת שוב. השבילים השדרה ובשמיים. בנושא שנקרא ביטחון שוטף, יש לנו במשמר הגבול בכל יישוב רב"ש. משמעות המילה רב"ש ראשי תיבות, רכז ביטחון שוטף. וארנון ז"ל היה אחד הרב"שים בקיבוץ חמדיה. הכרתי את ארנון ז"ל, הכרתי אותם בבית, את ההורים, ונוצר קשר מתמיד איתנו לאורך כל הקו. פעמים רבות התפקיד היה מחייב אותי לגשת עין בלילה, להעיר אותו, איך השמירה, מה הולך להיות באזור הגבול, וגם משמע ביקורת כלשהי. והתקופה הזאת נמשכה, והטרטור נמשך, והבעיות גדלו וגדלו, חדרות. החפ"ק היה בתוך חמדיה, בריכות חמדיה, בריכות הדגים, עשרות מוקשים, היו שם. איפה שייך? למי אתה פונה? רב"ש. אל תרדו לפני הבדיקה של משמרים, אל תעשו פעילות בלי תיאום. וכל זה, והראש שלו והפעילות שלו מוטרד, הוא המפקד של הקיבוץ. כשהיינו מטיילים עם העגלות, עם הילדים, כל פעם היינו אומרים, אם עכשיו תהיה קטיושה, לאיזה תעלה אנחנו? כל הזמן חשבנו איך להגן על הילדים. מעבר ליום-יום, פינטזנו יחד בתקופה שעדיין אסור היה להזכיר עזיבה, זו הייתה בגידה, זה היה הסמי להזכיר. ואז חשבנו על אפשרות כזו אולי להקים משק, ללכת למושב. הוא לא יכול היה לסבול את העוולות, הוא היה לסבול את החוסר השוויון הזה שקיים, דברים שהם היו ככה, הפריעו לו מאוד מאוד ביום יום הקיבוצי. בעיקר הוא לא יכול היה לשאת את היחס של הצעירים, שאנחנו אז היינו מאוד צעירים בגרעין, הצעירים לחבר'ה המבוגרים. המבוגרים זה היו בני 40, זה היה כבר רגל אחד בקבר. הוא אמר, מה, זה בלתי אפשרי בכלל שככה התייחסו לבן אדם מבוגר שנתן את כל השנים הטובות שלו ואת כל חייו ואת כל ההשקעה שלו בקיבוץ. כשאנחנו עזבנו ביוני 69,
ופה היה ככה באמצע הקטיושות, ומי עוזב מקום במלחמה, ואסור לעשות דבר כזה, וזאת בגידה שגם ארנון וגם אני לא יכולנו לשאת אותה, אבל היה מזל שבדיוק אז התחיל בגבול לבנון, אנחנו עברנו למעיין ברוך, ומעיין ברוך הייתה מופגזת. והיו שם קטיושות, כל החזית עברה לשם, הרבה יותר מאשר כאן. ואז הרגשנו מבחינה הזאת שאנחנו בסדר, אנחנו יכולים לעשות את זה, וכשהגענו לשם התחילו להוריד את הילדים לשם, למקלטים. והקיבוץ היה בתוהו ובוהו, וכל מה שעברתי אז בחמדיה, התחלתי לעבור עוד פעם. פרט לדבר אחד, הילד שלי היה היחידי, רון היה היחידי שלא בחר. כשרצו למקלט, הוא צעק, ימיקיות, ימיקיות, איזה שמחה, מחיאות כפיים, והיה, וכולם בחרו, והוא היה מבסוט, כי הוא ידע שבמקלט זה משהו טוב. בין הברושים והכרם שנתנהגו בין הערביים שוטפות סנוניות את הענן ערב יפה וחמים שט על גגות ותלמים אנו כמו כל החולמים אחר השמש בין הברושים והכרם שנתנהגו ליוויתי את ארנון עוד מכפר גלים, ואחר כך היינו קולגות לעבודה. בתחום העבודה זה פיתוח של חומרים חדשים וליווי של החומרים הקיימים. אני יכול לומר שארנון השתלב מהר מאוד בעניינים האלה. בהחלט היה לעזר רב גם באגן וגם מצד המודרכים, גם מצד המגדלים שאיתם הוא עבד. בסך הכל הוא קידם את העניינים של אגן, הוא קידם יפה מאוד, והוא באמת נחשב באגן לאחד המובילים בתחום. יוצא לי עכשיו קצת להסתובב וגם קצת לראות אנשים שהוא עבד איתם וגם בכלל כל שהתקדמתי בפקולטה וקצת עם הלימודים, יצא לי גם להתעסק עם המשק לפני זה. ראיתי כמה הבנה שלו הייתה מעמיקה בדברים, אני תמיד ראיתי אותו כאיש חברה, כבן אדם שבעצם מסתובב ומוכר חומרי דבר. יצא לי אחרי שהוא נפטר, קצת לפתוח כל מיני רשימות שהוא עשה לפני שהוא נפטר, ממש פנקסים האחרונים שלו. יש שם ממש חומר שהוא מראה על הבנה עמוקה, זאת אומרת, של דברים חדשים. המקצוען שאהב את המקצוע שלו. ולכן הוא כך התמסר לזה והקדיש לכל הנושא הזה של קשרים עם המגדלים, עם אלה שבעצם מוצאים לפועל את החומרים שהוא כל כך טרח עליהם. הוא אהב אותם. היה מאוד חשוב לו הנושא של קידום העניין, והוא מאוד מאוד תמך בניסיונות שעשו עם חומרים שהוא הביא. עוקב אחריהם יותר משאנחנו, יותר ממגדלים. אני זוכר פעם שהוא ראה אצלנו את החומר, את המג'יק, שהוא כל כך, אפשר לקרוא לו, למג'יק קוראים באנקרדם ארנון מג'יק. אני זוכר שבפעמים הראשונות שהיוו אותו, ארנון בפירוש ליווה את זה. למה אני כך זוכר את זה? כי אצלנו עשו את הניסיון הראשון עם המג'יק. ואני עשיתי אותו, ואני ריססתי אותו. והוא ביקש, בקשה שלו זה בקשה שבכלל אי אפשר לסרב לה, זה לא היה, הוא היה מבקש, אבל היה יודע שזה בסדר. הוא ביקש שאני ארסס את זה לבד. ואת זה הם רססים בעיקר בלילה. לא הייתה לי שום בעיה עם זה, אבל בדבר אחד היה ברור שאני לא עושה את זה לבד. אז הוא אומר, נכון, אתה לא עושה את זה לבד, כי אני בא איתך. עכשיו, זה לא יסוד המעלה וחולתה, שזה 5 דקות נסיעה, וזה כל הלילה. וזה כל הלילה, והוא יושב איתי ומודד איתי את החומרים והכל, ואחרי זה, עקב אחרי הניסוי הזה, וכשהוא ראה שהתוצאות של החומר הזה
היו בלתי רגילות. והייתה הצלחה בלתי רגילה. אני זוכר את השמחה שלו כשהחומר הזה נתן את התוצאות, וזה לא היה כמו שאנחנו, זה היה פלצני. שמחה אמיתית של חוקר שניסיון הצליח. התחום החברתי, הקשר שלו גם עם החקלאי וגם עם הבן אדם היה כל כך שונה וכל כך אחר וכל כך ייחד אותו, קשר של שיתוף ואהבה אמיתית שנפרס גם על שטחים גיאוגרפיים מאוד גדולים וגם על תחומי עיסוק מגוונים וגם על שכבות חברתיות, all over ממש. איפה שאני אניח את האצבע אני יכול למצוא מישהו ששייך איכשהו. מסירות עד אין קץ, בלי לעשות חשבון של שעות, בלי לעשות חשבון של בן אדם, בלי לעשות חשבון של כסף. אני מעולם לא דיברתי איתו על כסף. אני יודע שפעם אחת כשעשו הצבעה כאן ובכנרת החליטו לא לתת נסיעה לחוץ לארץ, נסיעת מגדלים, מי שתרם לי את הנסיעה, זה ארנון שאמר, אני תורם לעניין הזה, הוא לא יכול לתרום כסף, אז הוא תרם חומר בשווי ערך של הכרטיסים, וכך נגמר הסיפור. והמיוחדות שלו, הצניעות שלו, התום שלו, שאני מאז לא נתקלתי באיש כזה. סיפור הודו התחיל באגן ואקראי לגמרי. הגיע לאגן איזו משלחת הודית של חברה שנקראת אינדו גולף, ונתנו פרזנטציה ושכנעו וניסו לשכנע אותנו באותות ובמופתים שטרפלן זה חומר בשביל הודו. אמרתי לי ערך, אני לא מאמין בזה כל כך, אבל בשביל להיות הגון, אני חושב שאין אדם יותר מתאים מארנון לנסוע להודו, שייסע, אני לא אומר לו כלום, שיראה לבד אם זה מתאים או לא מתאים. ארנון חזר וחשב אחרת, וכך נולד למעשה סיפור הטריפלורלין בהודו. באחד המקומות בססנו טרפלן שם, זה בכפרים כאלה נידחים, עולם התנ"ך. ועברה שם תעלת מים לאורך השדות, תעלה קטנה קצרה, ושם הילדים רחצו את הרגליים של הפרות שם, רבנו, אני לא יודע מה. והמגדל החליט להזמין אותנו לכוס תה. הוא לוקח מים מהתעלה. אבל מסתכלים אחד על השני, בלי שתי תתה על זה. הוא עשה תה, אתה לא יכול להעליב אותו. עשה תה, אז הארנון העסיק אותו ואני קצת שפרתי. אני העסקתי אותו והארנון קצת שפר. וככה, תוך חצי שעה גמרנו את הכוס תה. היינו 3 פעמים בהודו בצורה הזאת ביחד. והנסיעות היו פשוט מהנות מכל הבחינות. הפגישה עם חומר האנושי, עם האנשים בהודו שהם כל כך שונים מאיתנו, כל כך אחרים. בשבילי זה היה צבעוני ומיוחד מאוד. הנופים, הכל. מעל הכל הביחד. הביחד באמת בכל 24 שעות ביממה. הגענו למנאלי, ושם היינו צריכים לחפש מלון. זה היה היום השני כבר. היינו צריכים לחפש מלון. אז הוא אמר שאין מלונות טובים במנאלי, אבל הוא ייקח אותנו למלון הכי טוב. הוא לקח אותנו למלון הכי טוב. אנחנו נכנסים למלון, אני אגיד לכם, חשכו עיניים. פשוט חשכו עיניים. הניקיון, איזה ניקיון? ניקיון, אי אפשר לדבר על ניקיון בכלל. אבל זה היה הכל שחור משחור, המקלחת, הכל. אוקיי, זה לא נורא כל כך הלכלוך. נגיד, אף אחד לא מת מהלכלוך הזה.
אני מסתכלת, כל מלון שאנחנו באים, במקומות נידחים כאלה, אני מסתכלת על המיטה, אם החליפו את המצעים או לא החליפו, כי לא תמיד זה מצעים נקיים, ואז צריך לבקש. אני מרימה ככה את הכיסוי, ודבר כזה, לא נתקלתי בזה. מה שאני רואה זה רטוב, וחורים חורים, חורים חורים. זאת אומרת, אנחנו והחולדות בתוך המלון הכי טוב במנאלי. וואו, ומה עושים? יצאנו מהמלון הזה וחיפשנו, אולי זה לא המלון הכי טוב, נלך לעוד מלונות ונסתכל. חזרנו אליו, הוא היה המלון הכי טוב. לחדרנו הקטן, איזה חדר משגע שקיבלנו פה. תראו איזה טלוויזיה, הנה גברת שטרן, זוהי מיטתנו, איזה חדר יופי יופי יופי. צלמתם מקלחת. יופי יופי. רואים את הדלת ויש וילונות, משהו. והיו פגישות שהתלוויתי אליו כשהוא הסביר לחקלאים המקומיים בשפה, הוא דיבר באנגלית והם לא הבינו את האנגלית, כי זה באמת בכפרים נידחים מאוד, אם הוא היה רוצה להסביר להם חומר, או על איך לטפל, או איך לרסס, ממש על הטכניקה, מההתחלה ועד הסוף, בידיים, ברגליים, הם קיבלו אותו תמיד כמו מלך, והם אהבו אותו. אם הם ראו אותו כבר פעם שנייה, זאת הייתה שמחה מאין כמוה. זה באמת הייתה חוויה בשבילי, לעמוד מהצד ולהסתכל על זה, זה פשוט היה באמת מדהים, וזה באמת היה פשוט ארנון. זה באמת היה ארנון. הוא הביא איתו את האהבה שלו לאנשים, את הרצון שלו לתת, את הרצון שלו ללמד, לעזור, והם הרגישו את זה. פשוט מרגישים את זה, והם פשוט שיתפו פעולה בצורה בלתי רגילה, יוצאת מן הכלל. ותמיד הסוכן היה אומר לו, איראני היה אומר לו, שמה שהוא משיג, אף אחד בהודו לא משיג מהם, שהוא לא מאמין, הוא היה אומר 10, טוב, הוא היה אומר לו 10 זה לא יהיה 10, אבל ארנון היה משיג את זה, זה היה קורה. לארנון מאוד היה חשוב וביחד, ולזה שוב מתחבר העניין שמאוד היה חשוב לארנון כל האירועים המשפחתיים. זאת אומרת, הדבק המשפחתי, הדבק של להיות ביחד, של להשתתף ביחד בחגים, בכל החגים להיות ביחד, וזה היה מאוד חשוב לו. והאמת שאני מרגיש שזה איזושהי מין צבא שלו בעניין הזה, של לא חשוב מה יהיה, אנחנו צריכים להיות ביחד. הוא מאוד הדגיש את הנושא של הקשר המשפחתי, גם בין הילדים, היה חשוב לו הקשר עם הילדים, והוא, כמו שאמרתי קודם, היה לו קשר נהדר עם הילדים שלי. כשעדי נולדה, זה בעצם אחרי שני בנים במשפחת שטרן, אני, וארבעה נכדים בעצם, שזה רון, ערן ועופר וטל. ואז בעצם באה הבת, ואני זוכר את ארנון אומר לי, אם זאת בת שלי. אני לא זוכר בדיוק, אני חושב שהוא הזכיר שרק שלא תהיה ג'ינג'ית או משהו כזה, אני חושב שהייתה לו בעיה, היה לו בעיה עם ג'ינג'יות. אז אני חושב שאם היא לא תהיה ג'ינג'ית, זאת בת שלי. ואני חושב לא חושב, אני יודע, היה חיבור בין ארנון ועדי מאז, משהו, כמו, באמת, הוא היה בא הביתה, היה יושב עם עדי שעות, גם שאורי נולדה, גם כן קשר נפלא איתה. טל הוא גם כן היה חוזר מהצבא, והוא היה תמיד מראיין אותו, בוודאי בתקופה שהוא היה בקורס טייס, אז מבחינת ארנון והילדים שלי היה כמו אבא. בתקופה האחרונה, בשנים האחרונות ביסוד המעלה, אז
הנושא של, עוד פעם, גם הקשר המשפחתי וגם הקשר האישי ביני לבין ארנון מאוד התחזק. הייתה לי תחושה שהוא מאמין בי ב100%, זאת אומרת, הוא שיתף אותי בהמון דברים ודיבר איתי, ואני זוכר גם שנסענו לפחות פעם או פעמיים, נפגשנו באיזה בית קפה וישבנו, אני זוכר בצומת הגובה, ישבנו ודיברנו כזה בינינו בשקט, שזה משהו שלא היה בעבר, אבל בשנים האחרונות באמת זה התבטא, באמת הנושא של הקשר האישי. לא נפרח כבר במים והרוח על המים. אם אני רוצה להגיד עליך משהו במילה אחת, אז באמת, כמו שאמרתי קודם, זה חבר. זה לא שלא היו עליות וירידות ומשברים וקשיים, אבל גם בתקופות קשות תמיד התייעצנו אחד עם השני, וחברות נשמרה מעל הכל. היה לנו בחברות הזאת, זה נתן לנו כוח אדיר. כוח אדיר פשוט שיכול לכבוש שערים ולעבור קשרים. החברות שמה בין היבי הנחל, בשעה אחת נשכחת, זיכרונות אזור שלנו מתרקים על הקירות. בתקופה שהייתי בצבא, הייתי חוזר הביתה בחופשות, שלא יהיה לעזור לי, והרבה פעמים הדבר הראשון בערך שהייתי עושה, הייתי נכנס הביתה, מחליף את המדים לאזרחי והולך עם אבא לסיבוב בשטחים, במטעים, זה היה ככה איזשהו סוג של, היום קוראים לזה זמן איכות, אז זה היה זמן איכות שלנו ביחד. הרבה פעמים הוא היה אומר לי, כשהיינו מסתובבים בשטחים, הבן אדם צריך יותר ממגורים בכזה מקום, להסתובב, תסתכל מסביב, מה אנחנו צריכים יותר? עכשיו, ואבא מגיל צעיר היה לו מאוד חשוב שאנחנו משתתף בעבודה במשק. שעוד לפני שהייתה מערכת השקיה בפקנים, אז היינו הולכים ומעבירים שם קווי השקיה, ורואים את הקווים ממטרות ממקום למקום, ללכת ולעזור בקטיף, קטיף של המשמש או קטיף של הקליפים, או ריסוסים של לקום מוקדם בבוקר וללכת לרסס ביחד. אפשר לראות את הקשר שלו לעבודה ולחקלאות, תמיד הרגשתי איזשהו צעד אחד אחריו. היינו עושים את הסיבובים האלה במטעים, תמיד היה מתחיל ללכת ולבדוק כל עלה, להפוך, לראות אם יש פנימות ולעבור על הצינורות השקיה אחד-אחד ולבדוק אם יש חורים בכל מקום. הוא היה מאוד מקצועי ומאוד קפדני, והוא ציפה מכולם שיהיו כמוהו. עכשיו, זה לא שהוא תמיד הלך ולימד ומול איזה פעם אחת איך זה צריך להיות, וציפה שמשם והלאה זה יהיה ככה, וממש, אני חושב שכולנו חטפנו ממנו לא פעם כשעשינו טעויות כאלה או אחרות, אני חושב שהרן במיוחד. אבל כל דבר שהוא העביר וכל ביקורת שהוא העביר, הוא ידע להעביר בדרך המיוחדת שלו, ולדחוף שם איזה הערה צינית שתעלה חיוך. גם אם הוא היה רואה שריססתי, המשכתי לרסס אלבר סופר לשעה אחת יותר מדי, שכבר היה קצת יותר מדי חם וכבר התחיל הרוח, והרגתי שורת משמישים. כולנו זכו. אז הוא היה בא היה לו את המשפטים האלה שחצי יידיש, חצי ערבית, אני יודע, המוכר איזה פרטאצ'ן קבסר או משהו כזה, היה איזה אני בטח יודע את המשפטים האלה הכי טוב, כי אמרו לי אותם הכי הרבה פעמים. ידע אחרי זה לשבת בשקט, בארבע עיניים, בלי קהל מסביב, ולהסביר את הדברים,
ולהניח את היד על הכתף. גם כשעברנו לשכניה, שתלנו עצים מסביב לבית, תמיד היה בא לבקר, ודבר ראשון, עוד לפני שהיה נכנס לפעמים, היה עושה סיבוב ככה מסביב לבית, עובר את העצים אחד אחד, בודק, ואחר כך בא אליי והתחיל להגיד לי, אתה צריך פה לרסס, וכאן לא גזמת, ותן לי מזמרה, אני אלך עכשיו לגזום, תן לי את המרסס, אני אלך לרסס. הרבה פעמים הייתי שומעת פתאום רעשים בחצר. הייתי שומעת ענפים זזים. הייתי רצה, אמרת, מי מתעסק לי בגינה? הייתי מגלה שקודם כל הוא גוזם לנו את העצים, בודק, מסדר, מיישר, קושר. ואחר כך הוא היה, אחרי שהוא היה גומר לעשות את הסיבוב בגינה, הוא היה נכנס. הוא תמיד הביא איתו משב רוח רענן. הוא מאוד מאוד היה קשור לתומר, והוא היה ממש משתולל איתו. שאני, לקח לי זמן לקבל את זה שהוא מנדנד אותו חזק, אז הוא מנדנד אותו חזק. ותומר היה מאושר מזה. הם היו שניהם משתוללים, היה פה תמיד אווירה של שמחה גדולה גדולה. תומר, לערן מספיק נשיקה מרוקאית. עוד אחד מרוקאית? וכל פעם שהוא היה יורד לבקעת הירדן ולערבה, הוא היה חוזר בעונה של הפרחים עם מכונית פרחים לאמא ולאנשים שמקורבים מהחברים ומחקלאים בערבה. ופעם בשנה, בעונה של הפירות, של השזיפים, של המשמשים, היינו ממלאים את בזמנו זה היה סובארו, אחר כך זה היה פז'ו, את הרכב שלו, ויורדים לסיבוב חלוקה עד דרום הערבה. ויצא לי פעמיים להצטרף אליו לסיבוב שנתי כזה, וגם זוכר את המשפטים האלה שהוא היה אומר, מה אני צריך יותר מזה? תראה, אני מסתובב, אני עושה משהו שאני אוהב, אני מסתובב בין חברים, היינו מסתובבים לכל כל קו האורך של הארץ, זה כמעט ממטולה עד אילת, וחלקים משמשים בין חקלאים. עוד דבר שהיה מאפיין את האכפתיות הזאת ואת זה שהוא לא היה אף פעם מטאטא דברים מתחת לשטיח, אני חושב כמות המכתבים שהוא היה כותב. כל דבר קטן שהציק לו וכל דבר קטן שפה פגעו בו ושם איזה שוטר. אני רואה איזה שוטר נכנס שם באיזה אי כניסה, אני יודע מה, הוא כתב איזה מכתב של איזה 2 עמודים של משטרת ראש פינה, מפקד משטרת ראש פינה, זה מכתב סטנדאפ שלם, הוא כותב שם מההתחלה עד הסוף סטנדאפ, אני זוכר שאני קראתי את זה, וזה פשוט מצחיק. הוא היה כותב את המכתבים, אם הייתה עושה לו את הפסיקים, וזה היה משוגע. תמיד היה אומר אני חושב לכולנו שהכי חשוב זה המשפחה. לשם אפשר לפנות, וזה מי שבסוף תמיד יעזור לנו, וככה הוא גם מתנהג. בסוף, גם אם לא היינו פונים אליו בכל עניין קטן, ידענו שבסוף כשבאמת צריך, אז זה היה המקום לפנות אליו. היה לו המון חוכמת חיים, ותמיד הוא הקשיב. והוא היה תמיד אפשר היה לפנות, וידענו שנקבל את הגב האמיתי, ובאמת חשיבה אמיתית איך לעזור לנו. אחרי הפציעה שלי חזרתי לצבא עם פרופיל של נעל, ואז היה איזושהי פרוצדורה שבגינה שוב נפלטתי למדור מיון של חיל אוויר, ואז בגלל שהייתי חובש אז פלטו אותי ליחידת בקרה הדרומית. נאבקתי שוב לחזור למקום ששירתתי בו קודם, ואבא היה שותף מלא בכל הנושאים האלה, אבל תמיד הוא העביר לי, ערן,
קודם כל תהיה בסדר, קודם כל תעשה מה שאומרים לך, ואחר כך תהיה לך את הזכות לדרוש דרישות, והשתדלתי לנהוג ככה. היה לי פרופיל שלא אפשר להחזיק מזלג. שבוע אחרי שהגעתי, שיבצו אותי לאיזו שמירה שם, איזה פיסטים. חבר'ה, אם אתם רוצים שאני אהיה פה, אני לא שומר. אם אתם רוצים שאני אחזור לשרת איפה שאני משרת, אני עושה הכל. אמרו לי, לא, שום דבר. המפקד הישיר נתן הוראה שערן הולך לשמור. בסדר. בדרך לשמירה הרמתי טלפון לאבא, אמרתי לו, תשמע, ככה וככה, לטיפולך עודה. הציבו אותי בעמדת השמירה, התחלתי לשמור, ב-11:30 בלילה, אני רואה איזה הבזק של מכונית מגיע לחייל קטן, הייתי סגן טוראי באיזה פיסטין, מפקד היחידה הגיע עם הרכב שלו, אמר לי, אתה ערן שטרן? כן, בוא, כנס אליי, אנחנו מתנצלים על האירוע, זה לא היה צריך לקרות, לקח אותי לחדר עם אבא, פשוט עשה כמה טלפונים והסביר לו. בשעה אחת נשכחת, זיכרונות אזור שלנו מתרקים על הקירות. בגיל המבוגר יותר, כל הזמן ביקש ממני, צא איתי בואי להודו, בוא טייל איתי פעם אחת בהודו, בוא טייל איתי לכל המקומות שהוא נסע, בוא תצטרף אליי. ובסופו של דבר מה שקרה זה שערן היה בסידני, באולימפיאדת הנכים בסידני בשנת 2000, ואז הוא בא והציע שניסע מפה, נאסוף את ערן בדרך לניו זילנד. אחת המתנות הכי גדולות שקיבלתי בתור מתנה נטו ובתור מתנה שבדיעבד. נוף פסטורלי בניו זילנד. כולם עומדים ומתפעלים ומצלמים. הסתובבנו לנו שלושתנו שבועיים וחצי או סדר גודל בניו זילנד. אחי היקר ובני היקר סובלים, רואים את הסבל, איי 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 איי. לא קל, לא קל. אני רואה, ראו מה אתם אוכלים. שלא יגידו שעשינו חיים. טיול מופלא, היה כיף נורמלי. שבועיים של כיף, שבועיים של הנאה, שבועיים של גם עשינו טרקינג, גם חוויות. שול, תראה אותו. ארנון אז, אני זוכר, הוא סחף אותנו, אני חושב שזה היה ביום הראשון שיצאנו משדה התעופה ויצאנו לטייל, נכנסנו לאיזה חנות עתיקות, ומה זה? העיניים שלו נדלקו, כולו נדלק, כל מיני דברים מיוחדים, ולקח אותנו את ערן ואותי, ורק לכו ותבחו, אתם לא יודעים מה אתם מפסידים. משתאים נביט ברוח, איך הוא יחד עם המים מפרקים את מעבר לטיול המקסים ומעבר לזה שירד ממני הכל, אני ממש לא עשיתי כלום. אנחנו נעשה טיול שמתאים וזה יהיה פצצה. זה היה ממש ככה. זה חדרנו הקטן. זה השף שלנו במטבח. חייך למצלמה. זה האיש הכי חכם בטיול. כל הזמן כותב, קורא, ונעל אחרובק. זקן כמו של ערפאת, אבל עושה חיים. היו לנו בטיול, קודם כל לילה ישנו באותו חדר. ישנו בחדר של 2 מיטות, רק אני והוא.
הרבה לילות התחילו עם שכיבה על הגב, להסתכל על התקרה ולדבר משהו כמו שעה, ושוב, כל הנושאים שהעלו פה, החשיבות של התא המשפחתי, הרצון הזה לשלמות בתא המשפחתי, לא לטייח דברים, לדבר על הכל, גם על דברים טובים וגם על דברים שהם לא טובים. על קו הרכס נשארו מוסיף ללכת מן הוואדי והאבן לרחסים אל הרוחות עד אשר... הקשר המשפחתי הכל כך חזק הוא הצליח להוריש ולא במילים אלא בהוויה, בחיי היום יום, בזה שחיינו בתוך משפחה כזאת שהוא ואמא הכתיבו את הלך הרוח, את מורשת הקרב, זה ככה ואנחנו גם חיים ככה.